מה שבעצם עכשיו עשינו, חילק לקבוצות, ואמרת, הקבוצה הזאת, המשמעות שלה... קובעת את מינה. את מינה. עכשיו אני אשאל, אבל, כל החלוקות האלה הן יפות והן באמת מדהימות, אבל למה חלקי ארץ יותר מתאים שהמשמעות היא נקבה? מה נקבה בארץ עיר כיכר חצר דרך? מה נקבה בארץ? למה דווקא נקבה? למה, אז אתה את השאלה שלי? כן. שיגידו שזה זכר, אין בעיה, כל אלה חלקי ארץ, כל אלה חלקי גוף. אבל זכר, למה, למה נקבה? מה נקבה? טוב, לפני שאנסה לומר מילה או שתיים על זה, זאת שאלה מאוד קשה, אני רוצה שוב להסתייג ולומר שלא גיליתי פה את אמריקה, זאת אומרת, יסודות החלוקה יש כבר בספרי דקדוק קלאסיים, <אח> אני רק סידרתי את זה קצת יותר, ובהשוואה לתקופות שלאחר המקרא בתולדות העברית. החלוקה עצמה היא באמת לא, לא איזו הברקה שלי. בסדר. זה חשוב. <סדור> עכשיו למה? למה? למה דווקא... למה חלקי ארץ לנשים? הם נקבה ונניח בגדים הם לא? כן. או צמחים, עצים למיניהם ושיחים הם תמיד זכר. כן. כמובן, אלא אם כן יש להם צורת נקבה חיצונית עם הסיומת. זה, זה <coughs> בצד, כן? <coughs> יכולות להיות פה כמה השערות. טבעי מאוד כאן לפנות לשפות שהן קרובות של השפות השמיות, אבל קרובות טיפה יותר רחוקות, לראות מה קורה בהן. במחקר מקובל לדבר על השפה הגדולה, המשפחה הגדולה של שפות שנקראת משפחה אפרו-אסיאתית, שכוללת שפות שמיות ועוד כמה קבוצות. הקבוצה הברברית, מוכרת לנו קצת מ... משפתם של עולים ממרוקו, גם משמות המשפחה שלהם, והקבוצה הצ'אדית, וגם מצרית עתיקה, וקופטית שהיא קרובתה העיקרית, ועוד כמה שפות של צפון אפריקה, שהן לא שמיות. אבל משפחה רחוקה. אבל, אבל בדיוק, בני דודים רחוקים. מה קורה מה שם? מה קורה שם? שם אנחנו רואים בעיקר קרבה בין רעיון של להיות קטן לבין נקבה. גם, אגב, מה שמאוד חשוב, שגם שם, בכל השפות האפרואסיאתיות, בלי יוצא מן הכלל, יש חלוקה בינארית, זאת אומרת, לשתי קבוצות, זכר או נקבה. ואף לא באחת מהן אין ריבוי קבוצות, כמו שיש במרכז אפריקה למשל. וזה חשוב מאוד, כי אחרת היינו יכולים לומר, טוב, בשמיות יש שריד של חלוקה סמנטית, זאת אומרת, לפי משמעויות יותר מעניינת, אולי הייתה קבוצה של חלקי ארץ, והייתה קבוצה של כלים כאלה, והייתה קבוצה של איברי גוף, ולאט לאט זה הצטמצם לשתי קבוצות, זה דבר רגיל, אנחנו מכירים שפות שהיו בהן שלושה מינים, ועכשיו יש שניים, או אין בכלל, כמו באנגלית, זה תהליך נורמלי, אז גם פה קרה משהו כזה, אז לא. כי גם בקרובות הכי רחוקות שלנו יש שתי קבוצות בדיוק, לא שלוש ולא אחת ולא אפס. טוב, אפס לא יכול להיות, קבוצה אחת חייבת להיות, אחרת לא יש שם עצם. ובכן, אה, בכולם יש זכר או נקבה, ויש איזשהו רעיון של להיות קטן ביחד עם להיות אישה. האם בשפות השמיות יש אותו דבר? האם למשל חלקי ארץ הם נקבה משום שהם חלקים, הם חלק משלם, אז זה משהו יותר קטן. אה. או חלק גוף שהוא חלק. אולי, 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 אבל אה, זה לא כל כך מסתדר עם כל הקבוצות. חייב להיות כאן משהו מיוחד לקבוצה השמית, יותר משוכלל ויותר ספציפי. ההשערה שלי, אה, אינני יודעת במאה אחוז אם היא נכונה, שזה קשור לסוג של קניין. קניין זה דבר שיש לנו. לפעמים יש לנו דבר קבוע. הדבר הקבוע ביותר שיש לנו הוא הגוף שלנו, חלקי הגוף. ויש דברים שהם נחשבים מבחינה תרבותית לקניין קבוע. למשל, אצל השמים היה מאוד חשוב עניין של ארץ ונחלה. זה היה קניין קבוע, והמכירה או ההעברה שלו הייתה מסובכת. ואישה, כמובן, הקניין יותר קבוע מאשר בגד, או איזשהו חפץ אחר, כמו... אבל זה קשור בתפיסה הגברית את הנשים, כלומר, uh, האישה היא קניין שלי uh, כחפץ קבוע. בפירוש, בפירוש מדובר בחברה פטריארכלית קדומה מאוד, uh, mm. עם, עם פחות נטייה להחליף נשים אולי, אבל... Uh, אני לא רוצה להרחיק לכת עד כדי כך, אני חושבת שזה קשור לקניין קבוע. אז רגע, אני עובר על הרשימה. חלקי ארץ, את אומרת שזה חלקי ארץ איזו... וחלקי גוף. עניין קבוע, חלקי גוף. וחלקי גוף, זהו. 아, אלה, אלה הדברים ה... כלי קיבול וזה עוד לא אני אומר על זה. למה כלים חדים וארוכים זה... טוב, טוב, כלי קיבול זה יחסית פשוט, זה אולי איזושהי מטאפורה די פיזיולוגית. 아. זה מובן ולא צריך להיכנס לזה. ואילו כלים חדים וארוכים לא מסתדרים עם זה בשום פנים. כן. זה סיפור מסובך, <coughs> ולא כל כך קל לפענוח. וגם, <coughs> הבנתי, אז לא, לא יודעים כל דבר להסביר מה זה קשור דווקא לנקבה. אפשר לנסות, אפשר לנסות. מתברר שבכל מיני תרבויות קדמוניות, יש היום, הרי גם היום יש חברות ש... התרבות שלהם הם כמו של תקופת האבן. אגב, אבן היא נקבה בשפות שמיות, גם אם המילה היא לא אבן, אלא כמו למשל בערבית. מאוד מעניין למה. הרי זה לא חלק הרי, זה לא חלק גוף. נכון. <אח> אבל מה זה? זה כלי חד וארוך. בשביל <אח> מי? בשביל תקופת האבן. עכשיו, טוב, זה, זה עניין אחר. אבל אה, מתברר שבהרבה מאוד תרבויות השמש היא אלה. אלא ממין נקבה. וכך היה גם כנראה אצל רוב השמים, לא אצל כולם, אבל אצל רובם. וזה כנראה מה שקובע את מינה של המילה שמש דרך המיתולוגיה. <אז> אם זאת אלה, אין פלא שהמין שלה נקבה. לעומת זאת, הירח נחשב לבעלה. והוא זכר. ויש תרבויות שזה הפוך, אבל לרוב זה ככה. לא רק אצלנו, אלא גם בכל מיני חלקים אחרים בעולם. וכאן אה, קורה דבר מאוד מאוד מעניין שגילו חוקרים אחרים. אה, הבלשן ג'ורג' לייקוף, שבכלל לא עסק בשפות שמיות, אבל עסק בהרבה שפות אחרות, שם לב שבאותן שפות שמחלקות את שמות העצם לזכר או נקבה, השמש הרבה פעמים נקבה, ובעקבותיה גם האש. האש והשמש הם כמובן עניינים קשורים. מה שמאוד מעניין ומפתיע, שבני תרבויות שונות מאוד בעולם לא מסתפקים בזה, אלא אחרי האש נגררים עוד דברים על פי מכנה משותף של סכנה. <אח> זאת אומרת, כלי מסוכן, כלי חד הוא בדרך כלל מסוכן, <אח> נגרר אחרי האש. זאת אומרת, בסופו של דבר, אחרי השמש, בכל מיני תכונות דקדוקיות. זה לא שאישה מסוכנת, אלא כיוון שהאש קשורה לשמש, והשמש, כמו שאמרתי, מהאלה היא נקבה, זה משפיע על עוד דברים לאט לאט ככה. בדיוק, ספרו של לייקוף נקרא Women, Fire and Dangerous Things. זה בדיוק על זה. בתרבות של היום אנחנו בחיים לא היינו מדמים סכין לשמש. קודם כל, כשמש בעינינו היא לא אלה, אלא היא כוכב. וגם ההיקש הזה מן האש לסכין הוא לא טבעי לנו, למרות שהיום דווקא יש נשק חם שיש בו אש בפירוש, אז אולי זה קצת עוזר לנו בדיעבד להבין את הקשר הזה. אבל אצל הקדמונים, כנראה אמת המידה של סכנה, לפי התגלית הזאת, היה גורר אחריו כל מיני תכונות של דקדוק, למשל להיות נקבה. אז מתברר שבכל מיני שפות בעולם שבכלל לא קרובות לעברית יש תופעה דומה. כפי שמתנהגת השמש או בעקבותיה האש בשפה, ככה מתנהגים גם כל מיני חרבות וסכינים. זה דבר מדהים. ממש.